אנחנו אומרים שלום ליושב ראש מפלגת זהות, חבר הכנסת לשעבר משה פייגלין. שלום אדוני. שלום, שלום. אז בואו נשאל את השאלה המתבקשת. איך זה שדווקא ממשלת ימין מובהקת היא זו שמפנה שוב? אותי זה בכלל לא מפתיע. בואו לא נשכח שהייתה זו ממשלת ימין מובהקת שמסרה את כל סיני, שמסרה והחריבה את גוש קטיף. ממשלות הימין המובהקות יש להן קילומטראז' של חורבן יותר מכל ממשלות השמאל גם יחד. איך אתה מתייחס להבטחות של חלק מהשרים בממשלה שעמונה לא תפונה? שמענו כמה פעמים גם את נפתלי בנט, שר החינוך ואחרים, מתבטאים, אולי באיזשהו מקום יש שיגידו, הרדימו את התושבים. איך אתה רואה את זה? לא היה עדיף אולי לבוא ולהגיד דברים בצורה ברורה, כמו שאמר שר הביטחון ליברמן, שעמונה תפונה? מה שצריך זה באמת למצוא אלטרנטיבה לכל הימין חסר התכלית הזו. אם אתה לא מסוגל, כשאתה הימין הכי ימני שיש, למנוע חורבן נורא שכזה, אולי עדיף באמת שתהיה באופוזיציה. עם כל מה שיש לך לעשות וכל מה שנותר לך לעשות, זה להאשים את הבג"ץ, להאשים את התקשורת, להאשים את השמאלנים, עוד מעט גם יאשימו את טראמפ. אז בשביל מה בחרנו בך? עדיף היה כבר שהשמאל יהיה בשלטון. כלומר, אני לא משיא עצות לימין מה נכון היה שיומר. אם אתה לא מסוגל, לך הביתה. אילו אתה היום היית שר בממשלה, איך היית נוהג? הרי ניתן פסק דין חלוט של בג"ץ שלא מתיר יותר מדי סימני שאלה. אז איך אתה היית פועל במצב הזה? יש מאות פסקי דין חלוטים כלפי הבדואים בנגב וכלפי הערבים בגליל ובמשולש, והייתי אומר, אוקיי, אני מתחיל לקיים את כל פסקי הדין, ותאמין לי שבחורבן הראשון או השני של איזשהו כפר בדואי היה נמצא פתרון גם לעמונה. בואו לא ניתמם. מכיוון שאין לימין איזושהי מפת דרכים, איזושהי דרך, איזשהו יעד, בשורה, חזון ברור, מצפן פנימי משלו, אלטרנטיבי לחזון שתי המדינות, הוא לא מסוגל באמת לעמוד מול הדרך המאוד מאוד ברורה שמתווים ארגוני השמאל הקיצוניים ביותר. כשאני נכנסתי לכנסת, אחד האתגרים הראשונים שעמדו לפניי היה שנתניהו החליט לשחרר 2,000 מחבלים ב4 פעימות, מי שזוכר. ואז אני הודעתי שבמידה ואכן ההחלטה הזו תועבר, אני, למרות שהייתי חבר ליכוד אז, אצביע נגד התקציב. ניסיתי לגייס איתי את כל חברי הכנסת של הבית היהודי והימניים יותר של הליכוד. אף אחד לא הסכים לחבור אליי, ובסופו של דבר מצאתי את עצמי מצביע לבד נגד התקציב של מפלגתי שלי בגלל שחרור המחבלים. לימים אמרה לי אחת משרות הליכוד שאילו היו עוד 2 מצטרפים אליי, אף מחבל לא היה משוחרר. אז שלא יספרו לי סיפורים. ברגע שאין את הנכונות הזו לקבוע לעצמך קווים אדומים, אז עמונה היא רק תקדים לצערנו להמשך. לסיכום אני אומר לך, הימין הזה לא רלוונטי. הוא לא רלוונטי לא בחוק ההסדרה שכמובן לא יהיה, הוא לא רלוונטי בעמונה, הוא לא רלוונטי באופרה, הוא לא רלוונטי עם הבדואים בנגב, הוא לא רלוונטי עם המהגרים הסודנים, פשוט לא רלוונטי. לכו הביתה, לכו לאופוזיציה. אתה אומר שהאשמה היא על הליכוד והבית היהודי בין היתר, אבל הממשלה מצידה טוענת שבעקבות פינוי עמונה תתאפשר בנייה מסיבית ביהודה ושומרון, אז אולי בנט צודק וזה הפסד בקרב אבל ניצחון במערכה? אתה מכיר את המושג העמוק פקה פקה? זה מה שזה. שמענו את זה בעבר אין ספור פעמים. אני חושב שמי שלקחו אותו לסיבוב בכפר מימון, בגדרות הסגורות של כפר מימון, צריך להבין שמנהיגיו הפוליטיים מוליכים אותו לסיבוב נוסף בעמונה, הוא קיצור נמרץ, פקה פקה. לאחרונה פרסמת פוסט בפייסבוק בו אתה מזדהה עם פעולותיו התקיפות של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ. האם אתה חושב שפעולות ברוח זו היו מתקבלות בישראל? האם גם אתה היית פועל בתקיפות מול מערכת המשפט, כולל קריאה לפיטורים של מי שלא מיישר קו עם עמדתך?
לא כל דבר שטראמפ עושה אני מזדהה איתו, גם הסגנון שלו לא בדיוק הסגנון שלי. מה שפרסמתי הוא שהדברים שהוא מבצע הוא דברים שאני ממליץ עליהם כבר שנים פה בארץ. בשורה התחתונה לגבי הדוגמה שהבאת, בוודאי היועץ המשפטי, אם הוא לא מוכן לייצג את הממשלה, צריך להיות מפוטר לאלתר. העובדה שנתניהו לא מפטר את היועץ המשפטי, ויש לו את כל הכלים החוקיים לעשות זאת, היועץ המשפטי לא פועל מכוח חוק ברור כלשהו. אם הוא לא מפטר אותו, אז ראש הממשלה אחראי לכך שאין ייצוג לממשלה. אגב, כל המצב של עמונה הוא משום שאותה ממשלת ימין, אותו נתניהו ואותו בנט, נתנו ליועץ המשפטי הקודם, לוויינשטיין, לבוא לבג"ץ ולהגיד כן, עמונה יושבת על חלקות פרטיות, שזה שקר גמור. התוצאה הייתה שכל הדיון למי באמת שייך את הקרקע התייתר, והבג"ץ קיבל את עמדת המדינה. ושוב, אף מילה, אף פיטורין או העמדה של בעצם שלוחת השמאל הקיצוני ביותר בתוך הממשלה, הרי היועץ המשפטי לא נבחר אלא אם כן הבג"ץ בעצם אומר כן למינוי. הוא הופך בעצם להיות זרוע ארוכה של הבג"ץ בתוך הממשלה. אתה נתת יד לכל המשחק הזה, ועכשיו אתה רוחץ בניקיון כפיך ואומר הם אשמים ולא אני. האחריות בסופו של דבר מוטלת על הממשלה ועל העומד בראשה, ובוודאי גם על בנט. זאת אומרת, מוטלת על הימין שנמצא היום בשלטון, במה שמכונה ממשלת הימין החזקה ביותר, כבר למעלה מ-40 שנה בשלטון. לא שיניתם שום דבר, לא הזזתם שום דבר. אני אומר שוב, אתם כולכם פקה ולכו הביתה, וסליחה על הלשון הבוטה, אבל זאת האמת. אתם לא מסוגלים לשום דבר, אתם לא מסוגלים לממש שום דבר מהערכים, מהחזון של המחנה הלאומי, לכו לאופוזיציה. אז ככה, ממש לקראת סיום, תוכל לומר לנו, לטובת מי מאזיננו, במשפט, מה הבשורה שמבקשת מפלגת זהות בראשותך להביא? הבשורה של זהות היא שיש לעם ישראל אלטרנטיבה כוללת, לא לעמונה, לכל הבעיות שאנחנו מתעסקים בהן כאן בארץ ישראל, לדיור ולתחבורה ולכלכלה, וכן, גם לבעיות המדיניות וגם לנושא היחסים שלנו עם שכנינו. יש לנו אלטרנטיבה לחזון שתי המדינות. יש מדינה יהודית במקום מדינת כל אזרחיה, שאליה מנסה למשוך אותנו שמאל. משה פייגלין, יושב ראש מפלגת זהות, אני רוצה להודות לך שהצטרפת אלינו. תודה רבה.